אולי בשבילכם בית המקדש זה משהו שאתה לא צריך אותו, אבל בשבילנו זה חוט השדרה הלאומי. זאת אומרת, בשבילנו העבר זה יסודות לעתיד, וככל שאתה חופר יותר עמוק ביסודות, הבניין יותר גבוה. מי שמבין את החסר יודע לבכות. זאת אומרת, לפני 17 שנה, התלומית הפר הזאת הייתה נמצאת מעלינו. ופה היה מבנה. ויום אחד החלטנו לחקור. ובמצגת הזאת, אני לא מדבר על תאריכים כמעט ולא על תקופות. אני רוצה לדבר עם בני אדם. וכשאנחנו התחלנו לחקור, הלב החסיר פעימה. ולמה? כי חשפנו את הצוק הזה שאתה רואה פה. אז למה הלב החסיר פעימה? כי יוסף בן מתתיהו כותב שמי תשעה באב עד חטא באלול, כשהיהודים מבינים שבעצם טיטוס מחריב את בית המקדש, הם מנסים להגן על העיר. איפה קו העמדות האחרון שלהם? על הצוק הזה למעלה. וואו. ואם אני רוצה לשאול את אותו לוחם, תגיד לי עכשיו, מה אתה מרגיש? הוא אומר לי, תסתכל מזרחה, תראה מה אני רואה. אולי בשבילכם בית המקדש זה משהו שאתה לא צריך אותו, אבל בשבילנו זה חוט השדרה הלאומי, הרוחני, החברתי, המשפטי. איך אפשר לחיות בלי זה? דווקא המקום הזה שאתה עומד על רחוב שהוא רחוב רומי. הכותל מעלינו למעשה, רחבת הכותל היא ממש מעלינו. רחוב רומי, אדריאנוס קיסר, איליה קפיטולינה. מה הוא מחליט? הוא מחליט לעקור יהדות מהשורש, שלא יהיו התכנסויות, כי הוא יודע שאם יהודים יתכנסו בבית כנסת, ישמרו על הזהות, שלא יהיה ברית מילה, שום זהות יהודית, שלא יהיה שבת. מה זה שבת? שבת עוצרים את שעון החיים, ורגע אחד מסתכלים בעיניים אחד על השני, שולחן שבת, מדברים. לא, לא יהיה שבת, שלא יהיה סמיכה, כי כשאתה סומך, מסמיך, את ההנהגה הבאה, אתה שומר על עולם ההלכה, שלא יהיה סמיכה, בשום פנים ואופן לא. שלום בחייך, שלווה בי אומנותייך, למען החי וראיי, אדבנן שלום בך. הנשיא טראמפ היה פה, קנצלר גרמניה, קנצלרית גרמניה, מי לא היה פה? שועי עולם. אני אפילו זוכר ביקור שאתה ליווית את טראמפ, ולראש הממשלה לא נתנו להיכנס בביקור הזה. פינו את כל הרחבה ואתה איתו. מה בסוף אתה אומר לשועי עולם האלה בארבע עיניים? אני אומר, קח את העם שלך, תחלק אותו ל-50 גלויות, תבוא לבקר אותו אחרי 100 שנה, מי יזכור אותך? אולי הזקנים, אחרי 200 שנה, אף אחד, אחרי 400 שנה, אחרי 1,000 שנים אתה מעלה על הדעת שמישהו יזכור את ארץ המוצא של סבא של סבא של סבא שלו? גמרנו, הוא עבר למדינה אחרת, היגר, הוא כבר הפך להיות בן המדינה. אנחנו 2,000 שנה, מסרבים בעקשנות להתברת בירושלים. זה נוגע בהם? אתה מרגיש שזה מאוד, עושה משהו? מאוד. שהם לא אומרים, נו, די, איזה עזועים. לא, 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 לא. אני חושב שאחרי ביקור כאן, הם מבינים שבשבילנו ירושלים זה חזר הביתה. זה חזרנו הביתה. בפועל, כמעט ואין לסיור שמישהו יוצא בלי דימה. כמעט ואין כזה דבר. ואצלך זה לא נעשה כהרגל, אתה חוזר על אותו טקסט, עוד פעם ועוד פעם. אני מרחם עליך, אם הייתי מתעסק בזה כל יום, הייתי כבר... זה עבודה, אני מתרגש מזה, זה מטורף. אני מתרגש כל יום מחדש, וכל סיום מחדש. אני מגיע לכאן, תשמע, אני אגיד לך, סבתא שלי ניצלה מהשואה על ידי כך שהיא הגיעה למחנות של סטלין. אני יוצא מברית המועצות. היא הגיעה למחנות של סטלין, ואני כל סיור כמעט חושב לעצמי, איך הייתי יכול עכשיו, אם הייתי יכול עכשיו לחזור אליה, לתוך המחנה,
היא בין סטלין להיטלר שנות ה-30 של המאה הקודמת. הסוף של היהדות מבחינתה. אני אומר לה, סבתא, אני הנכד שלך, אני גר בירושלים, ירושלים שוב בירת ישראל, ואני מעביר סיורים בקרן למורשת הכותל המערבי בכותל. אני חי בירושלים, מה היית אומרת לי? אבל אתה כמנכ״ל הקרן למורשת הכותל, כמישהו ש... מה זה, אני כל פעם שאני מגיע עוד גילוי חדש, וזה מדהים, זה להחזיק את ההיסטוריה בידיים, לא רק ללמוד אותה. זה עושה לך יותר טוב גילוי כזה, או יותר קווץ' בלב? יותר ענק, כי מתחת לרחוב הרומי הזה, כשהרמנו את הריצוף, מצאנו מבנה מתקופת חזקיהו המלך, עם חותמות, עם שמות שמופיעים בתנ״ך. התנ״ך קם כאן לתחייה. אתה כל הזמן מגלה חורבן. אני חי בניין. כותל מערבי שהגיעו אליו לפני 30 שנה, ואני כאן מעל 30 שנה, 2 מיליון איש, עכשיו מגיעים 12 מיליון אנשים, זה כותל של בניין. שאנחנו עכשיו מנסים להגיע ונגיע דרך כל עולם הדיגיטל ל-40 מיליון אנשים, זה קו לתחייה על יסודות העבר. זאת אומרת, בשבילנו העבר זה יסודות לעתיד. וככל שאתה חופר יותר עמוק ביסודות, הבניין יותר גבוה. המטרה היא שאנשים יבינו שירושלים בשבילנו היא לא עוד עיר. ככל שאנחנו נבנה יותר בתי מקדש מעט בלבבות ונחשוף את הכיסופים ואת הערגה, אז ביתו ובזבנו יקום גם בית המקדש. בשטח. אז אני אומר לו, תשמע, תראה, הספר הזה הוא ספר מאבן. קשה לשבור ספר מאבן. הצליחו לשבור אותו, אבל לא להשמיד אותו. שלי זה עם ישראל. הרבה פעמים שברו אותנו בחלקים מסוימים בהיסטוריה. אבל אנחנו פה, חזרנו.